ראיתי שאהבתם את הטיול הקטן שלנו להונגריה. אז בואו נמשיך לטייל למקומות שאסור להשוות. פולין, ב-2015 עולה לשלטון מפלגה בשם חוק וצדק. בקמפיין הם מדברים נגד ההגמוניה המשפטית שרומסת את רצון העם. המאבק הראשון שלהם הוא לשנות את מערכת המשפט. הם מבטלים את מינויי השופטים שהפרלמנט הקודם ביצע. בית המשפט קובע שהמהלך לא חוקי, אבל במקום למלא את פסק הדין, הם דואגים שהוא פשוט לא יודפס בספרי המדינה. אחר כך הם מורידים את גיל הפרישה לשופטים כדי לפנות מקום למינויים שלהם. הם מרחיבים את הסמכויות של שר המשפטים כדי שיוכל לפעול נגד שופטים שהפסיקה שלהם לא מוצאת חן בעיניו. הממשלה מבטלת את הדרישה להימנע מניגודי עניינים במינויים וממנה מקורבים לעמוד בראש החברות הממשלתיות. השחיתות מתרחבת, אבל כבר אין בית משפט שיפעל בעניין. במקביל, מחלישים את הפרלמנט. הממשלה מזרזת הליכי חקיקה כדי שיהיה אפשר לחוקק במהירות ובלי להתייעץ עם אנשי מקצוע. היא מגבילה את זמן הדיבור של חברי האופוזיציה. ב-2016, חוק חדש נותן לממשלה לשלוט בכל ערוצי הטלוויזיה והרדיו הציבוריים. מה שווה התאגיד אם אנחנו לא שולטים בו? עשרות עיתונאים המתנגדים לצעדי הממשלה מפוטרים, והתקשורת הממוסדת הופכת לשופר תעמולה. מפגינים שמוחים נגד הרפורמות במערכת המשפט מוצגים שם כמורדים בשלטון. הממשלה גם משתלטת על קרנות הקולנוע. היא דואגת שסרטים שעוסקים בדת או מאדירים את ההיסטוריה הפולנית יתוקצבו, וסרטים ביקורתיים לא. אולי שמעתם איך הם הכריחו את היוצר הישראלי ברק הימן להחזיר כסף שקיבל לסרט בגלל שלא הסכים לצנזר ראיון שאמר שפולנים שיתפו פעולה עם הנאצים. בעידוד הממשלה, עשרות רשויות מקומיות מכריזות על עצמן כאזורים חופשיים מלהט"בים. כלומר שבתי הספר שלהם לא יכניסו תוכניות חינוכיות בנושא. הממשלה גם מאיימת על הרשויות המקומיות במיסוי שיקטין את ההכנסות שלהם. ככה היא משעבדת אותם לצרכים שלה. ארגונים אזרחיים שמקבלים מימון מחוץ לפולין חייבים להירשם במאגר מיוחד כדי שהממשלה תוכל לקרוא להם סוכנים זרים. אבל ארגונים שתומכים בממשלה, אלה מקבלים מימון עודף מכספי המיסים של הציבור. ואיך אפשר לפגוע בדמוקרטיה בלי לפגוע בנשים? בית המשפט מחמיר את התנאים נגד ביצוע הפלות. יום אחרי הפגנות ענק נגד ההחלטה, המשטרה פושטת על המשרדים של ארגוני הנשים כאילו שהן פושעות. פולין נחשבת היום בעולם כאחת המדינות שבהן הדמוקרטיה מדרדרת במהירות שיא. האיחוד האירופי קבע שאין בה כבר מערכת משפט עצמאית וחתך מהתקציבים שלה. אזרחים יודעים שהם עלולים להגיע לבית המשפט ולגלות שעומד מולם שופט פוליטי, לא ענייני. אז הרבה מהם מעדיפים פשוט לא לבוא. האינפלציה בעלייה, בין היתר כי הבנק המרכזי הפך גם הוא פוליטי. שחיתות בנסיקה. ורוצים משהו אופטימי? לאור צעדי הממשלה, שורה של רשויות מקומיות, גם בפולין, גם בהונגריה, החליטו להתאגד ולפעול נגד מה שעושה השלטון. הן משתפות פעולה ושומרות על האינטרסים של התושבים שלהן. ברית של ערי חופש. האם זה יעבוד? מוקדם לדעת. אבל כשהדמוקרטיה בסכנה, חייבים להמציא פתרונות חדשים.